לו חברים במקרא, ואני אגלה לך קצת הסוד ברמז, בהיותך בן 33 תדענו. כך אומר האבן עזרא. אז באמת הסוד הזה לא ברור. הרמב"ן מנסה להבין מה הסוד הזה. אחרי הרמב"ן גם התוספות ראש. הם אומרים שכוונתו של האבן עזרא כנראה לדלג 33 פסוקים שאחרי הפסוק הזה, שם נאמר ולא יזבחו עוד לשעירים. בכל אופן הרבה מאוד דנים בשאלה הזאת, מה פשר המצווה הזאת של השעיר לעזאזל. אנחנו נדבר בעיקר על הרב סולובייצ'יק. התוכנית המקורית הייתה לדבר על הרב סולובייצ'יק והרב ישראלי, שזה שני כיוונים, הרב שאול ישראלי זצ"ל, זה שני כיוונים שונים, אבל לא נספיק, אז נאמר בקצרה את הרמב"ן, ועל פי הרעיון העמוק של הרב סולובייצ'יק בהסבר של הרמב"ן. אם כן, אומר הרמב"ן איזשהו פירוש מפתיע, חדשני, קשה. מה זה עזאזל? אומר הרמב"ן, הוא סמאל, כלומר השטן. ואומר הרב סולובייצ'יק, והדברים מזעזעים. רחמנא ליצלן, איך הרמב"ן יכול לומר דבר כזה? הקרבת שעיר לשטן, הרי זו עבודה זרה. זהו באמת פירוש מבהיל, אני מצטט את הרב סולובייצ'יק, פירוש מבהיל, איך אומר הרמב"ן, שביום הכיפורים, ביום הקדוש הזה, אנחנו מקריבים קורבן לשטן, שזה בעצם קורבן לעבודה זרה. הרמב"ן בעצמו מתלבט ותמה, ובסופו של דבר גם הוא מגלה סוד. מגלה סוד, הוא אומר סוד. והוא שואל, הייתכן שהתורה מצווה עלינו להביא קורבן לשטן? והתשובה שלו עוד יותר מפתיעה. נותנים לו לסמאל שוחד ביום הכיפורים. לוקחים את השטן ביום כיפור ונותנים לו שוחד. העסק הזה נשמע מאוד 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 קשה ומפתיע. ממשיך הרמב"ן ואומר, אבל ציווה הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים שנשלח שעיר במדבר לשר מושל במקומות החורבן, והוא ראוי לו מפני שהוא בעליו ומאצילות כוחו יבוא חורב ושיממון וכו' וכו' וכו'. ונמשיך הלאה, הוא אומר, ובלשון הכתוב שעירים כי כן יקראו ואומתו שעיר. כלומר, עוד פעם אומר הרמב"ן, השעיר לעזאזל הוא קורבן לשטן, סמאל, שרו של עשיו. וכדי להקהות קצת את השאלה, כדי לתרץ חלקית על התמיהה הענקית הזאת, איך אפשר ביום כיפור לתת קורבן לשטן, סמאל, שרו של עשיו? יום כיפור. ומוריי ורבותיי, מי שלמד מסכת יומא בזבחים, זה הקורבן שמכפר יותר מכל קורבן אחר. כל שאר השעיר שנעשה בפנים מכפר רק על טומאת מקדש וקודשיו, על כל העבירות. על כל העבירות כולם מכפר השעיר הקטן הזה שנשלח לעזאזל לשטן. איך אפשר להגיד דבר כזה? אומר הרמב"ן, אבל שתהיה כוונתנו, מנסה לתרץ, אבל שתהיה כוונתנו לעשות רצון בוראנו שציוונו בכך. והמשל בזה, כמי שעשה סעודה לאדון וציווה האדון את האיש העושה תן מנה לעבדי פלוני, שאין העושה הסעודה נותן כלום לעבד ההוא ולא לכבודו יעשה, רק הכל נתן לאדון, והאדון נתן פרס לעבדו ושמר זה מצוותו ועשה לכבוד האדון וכו' וכו'. מתרץ הרמב"ן,
אנחנו לא נרגעים מהתירוץ הזה, אבל בכל אופן אני אומר מה הוא מתרץ. מתרץ רמב"ן שלא נחשוב שזה קורבן לשטן, לא. זה לא קורבן לשטן, משל למה הדבר דומה? לאדם שרצה לתת למלך איזושהי תשורה, איזושהי מתנה, והמלך אומר לו על פי הציווי שלו, תן את זה לעבד שלי. ברגע שאני נותן את זה לעבד שלו, אז נתתי בעצם למלך. הנמשל, נתתי בעצם לקדוש ברוך הוא, דרך השטן. רציתי לתת לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מצווה אותי, תן לשטן, זה בסופו של דבר יגיע אליי. הרב סולובייצ'יק מזכיר, אנחנו לומדים קידושין, שיש מושג כזה גם בהלכה. אנחנו נלמד את זה כנראה בזמן חורף. האישה שאומרת לבעל, תן את זה לפלוני, הוא רוצה לתת לה פרוטה, לקדש אותה בטבעת, והיא אומרת לו, בסדר, אתה רוצה לתת לי, תן את זה למישהו אחר, היא מקודשת. מקודשת מדין ערב. כי על פי דבריי בעצם עשית את הדבר הזה, אז אני לא צריכה לקבל שווה פרוטה. עצם העובדה שנתת את זה על פי ציוויי למישהו אחר, כאילו קיבלתי את זה. גם כאן אותו תירוץ. הקדוש ברוך הוא בעצם הוא זה שמקבל את המתנה. הקדוש ברוך הוא אומר תן את זה דרך השטן. אבל אנחנו, הקושיה עדיין קשה מאוד. למה דווקא ביום הכיפורים אנחנו צריכים לתת מתנה לקדוש ברוך הוא שתעבור דרך השטן? סמאל, שטן, ביום הכיפורים, השעיר שמחפר על כל העוונות, דווקא ניתן לשטן. אפשר עוד להאריך כאן, אבל נאמר בקצרה את התירוץ של הרב סולובייצ'יק. אז קודם כל הוא אומר, כמו שאמרנו, הרבה קורבנות מובאות ביום הכיפורים, פרו של כהן גדול, ואילו של כהן גדול, ואיל העם, והשעיר להשם, דמר של כהן גדול, והשעיר להשם אף נכנס לפני ולפנים, וניתז על הפרוכת, וכו' וכו', ובגדי לבן, וכל הקורבנות. אינם מכפרים אלא על טומאת מקדש וקודשיו, ומי הוא הגורם לכפרה האוניברסלית הגדולה של יום הכיפורים? דווקא אותו שעיר לעזאזל, הוא שמכפר על כל העבירות שבתורה, חייבי כריתות, חייבי מיתות בית דין, חייבי לווים, שיש בידיעה, שאין בידיעה, על זדונות, על שגגות. קורבן זה המסמל מאין כמוהו את הכפרה הכוללת של יום הכיפורים, דווקא לגביו נצטווינו לתת אותו לשטן. מה התירוץ? מה התירוץ שאומר הרב סולובייצ'יק כדי להסביר את הרמב"ן? כדי שנבין את התירוץ, אולי אני רוצה לספר לכם, אולי סיפרתי אותו פעם, לא משנה, סיפור אמיתי, שאני חושב שזה יסביר את התירוץ כמו שצריך. לפני הרבה מאוד שנים, כשהייתי נער, יצא לי לשכב שם בבית חולים בהדסה עין כרם כמה ימים. לידי שכב זקן חילוני, שכשהוא ראה אותי שאני מניח תפילין, הוא סיפר לי שהוא מעולם, מעודו, עוד לא הניח תפילין אפילו בבר מצווה. יהודי בסביבות גיל 70, הכרתי אותו גם לפני כן, היה בעל חנות בירושלים, לא הניח תפילין. יהודי בודד, כסף לא היה חסר לו, אבל לא באו לבקר אותו. בקיצור, לא הניח תפילין אפילו בבר מצווה, הוא הסביר לי למה לא, כי הוא לא מביא טעם בעניין. בקיצור, אחרי השיחה הזאת עברו יום, יומיים, 3, והנה באו הרופאים וגילו לו
איזה מחלה יש לו, ואוטוטוט, ימיו ספורים. והיהודי הזה פרץ בבכי נוראי. סיפור אמיתי, נוראי. ואז הוא אומר לי, לך לפחות יש טעם בחיים, אתה עושה משהו, אתה מניח תפילין, לי אפילו את זה אין. אני הולך ככה מן העולם, בלי להשאיר שום רישום, שום קשר אל הקדוש ברוך הוא. מתוסכל, מאוכזב. הכסף הזה לא נתן לי כלום. נו, מה הייתי צריך לשאול אותו? אתה רוצה עכשיו להניח תפילין? כן, בשמחה. הוא רוצה להניח תפילין. מוריי ורבותיי, הסיפור הזה לא מבטא את מה שאומר הרב סולובייצ'יק. מה יהיה אם אדם כל הזמן, כל החיים שלו, יגע, השקיע, הוציא כספים, עמל קשות, אבל כל העסק, כל מה, הוא לא ראה ברכה בעמלו. איך נקרא לזה? הכל הלך לעזאזל, הכל הלך לעזאזל. כלום לא הצליח. יש אנשים, אתם יודעים, יש אנשים שמשקיעים ועמלים קשה ומשקיעים כספים ומחפשים בתי ספר הכי טובים לילדים ומוכנים לוותר על פת יומם, העיקר שהילדים יתחנכו, אבל בסוף הם רואים תוצאות, הם שמחים, ברוך השם, השקעתי, קיבלתי, וואי, פילי פלאים. אבל יש אנשים שבסופו של דבר הכל ירד לטמיון. ועכשיו אומר הרב סולובייצ'יק את הסוד בדברי הרמב"ן. מה הסוד? ערב יום כיפור, אומר הקדוש ברוך הוא לאותו אדם, אתה מוכן? אולי אני אקרא את זה בדברי הרב סולובייצ'יק. כל רגשות הצער, האכזבה, התסכול, עוגמת הנפש, לא מחמת מסירות נפש לקדוש ברוך הוא, אלא מחמת חמדנות אנושית קטנה, חמדת ממון, תאוות כבוד, וכו' וכו' וכו'. אדם שהגיע למצב של בדידות, שהחברה מתנכרת לו וכו'. באה מידת החסד המיוחדת של יום הכיפורים ופוסקת. כי גם כל הקורבנות שאדם מביא בחייו לעזאזל, כשהוא מתחרט עליהם עתה ביום הכיפורים ושב בתשובה, הרי הם נעשים כאילו היו למפרע גורל להשם, והקדוש ברוך הוא מקבלם כאילו מלכתחילה היו מקודשים לו. מה כתוב כאן? מה כתוב כאן? מה הרעיון המרכזי של, אומר הרמב"ן בהסבר הזה של הרב סולובייצ'יק? נכון, גודל החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ביום הכיפורים, גודל החסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ביום הכיפורים, שאם אנחנו מוכנים לעשות סוויץ', וכל מה שהשקענו ועמלנו והתייסרנו והתאכזבנו ולא הלך לנו, הקדוש ברוך הוא כאילו שואל אותנו, נו, אתה מוכן שאני אחשיב את זה, שזה יהיה לשם שמיים? וואי, כן, מוכן. זאת התשובה הגדולה ביותר, זאת המתנה הגדולה ביותר שהקדוש ברוך הוא נותן ביום הכיפורים. השעיר שהולך לעזאזל הוא זה שמכפר על כל העבודות.
השעיר הזה שהלך לנו לעזאזל, ולא נהנינו ממנו, ולא הצלחנו לקבל איזושהי הרגשה טובה. בא הקדוש ברוך הוא נותן לנו את היום הגדול הזה, יום הקדוש הזה, ואומר לנו, תחשבו נכון, תחשבו אמת, תחשבו לשנות כיוון לגמרי, ואז את כל רגשות התסכול שיש לכם, את כל האכזבות שסבלתם במשך השנה, במשך הזמן הזה, אני מוכן להחשיב לכם כאילו לשם שמיים. בתנאי, כמובן, שהמחשבה תהיה אמיתית, נכונה, צודקת, בכיוון הנכון, מתוך כוונה טובה, מתוך רצון לשנות את הדרכים בהמשך. כמובן שהאיסורים צריכים להיות מוקדשים להשם כקורבן, שהוא מוקדש להשם לחטאת. וכיוון שכך, הקדוש ברוך הוא מקבל מאיתנו את הכפרה הזאת. מוריי ורבותיי, יהי רצון שנזכה בעזרת השם שכל מה שהשקענו ועמלנו ויגענו וטרחנו וזה היה לריק, בזכות התפילות והכוונות והרצונות והקבלה לעתיד, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שאכן תפילותינו יתקבלו. מי שיזכה, וגם אני צריך לזכות, להיות כאן בשנה הבאה, תבקשו ממני את ההמשך בשנה הבאה.